2-3% מאוכלוסיית העולם סובלים מפסוריאזיס, מחלה שגורמת לאותם אנשים לחיות בחוסר נוחות בלשון המעטה. למזלנו, התסמונת או המחלה נחקרת יותר ויותר במדע. למרות שאין שיטה לרפא את הפסוריאזיס, שיש הרבה שיטות ודרכים על מנת להשכיח או להמעיט את הסימפטומים של המחלה. פסוריאזיס הינה מחלת עור אשר גורמת לפריחה מגרדת באזור הברכיים, המרפקים, הקרקפת והבטן. זוהי מחלה כרונית חשוכת מרפא, עשויה להיות מאוד כואבת. הגירודים יכולים להיות כה קשים וכה מגרדים שהם יפריעו לבן אדם להירדם או לישון כמו שצריך, או לחיות את אורח החיים שלו בצורה נורמלית ונורמטיבית. ישנם כמה תרופות אשר יכולות להשכיח את הסימפטומים, כמו קרמים מסוימים, וניתן גם לשנות את אורח החיים על מנת להתאים את אותו אדם למחלה. מה היתרונות של חשיפה לקור בצורה תדירה ושכיחה לחולי פסוריאזיס? לקיחת אמבטיית קרח או מקלחות קרות בצורה שכיחה הינה תרופה ידועה להשכחת הסימפטומים של הפסוריאזיס. לפי מספר מחקרים, חשיפה לקור קיצוני תפריש מספר רב של אנדורפינים, ביניהם נורפנפרין, אפינפרין, דופמין, אשר מסייעים בחיזוק המערכת החיסונית. הקולטנים של אותם אנדורפינים שהופרשו בגלל החשיפה לקור למעשה משכיחים וממעיטים את הסימפטומים של מחלת הגירוד, הפסוריאזיס וגם דלקות אחרות של האור. בנוסף לכך, השמנים והשומנים הטבעיים של רקמת האור, האפיטל, נשארים במקומם ולא יוצאים, כמו למשל בג'קוזי או בחשיפה לחום קיצוני, שגם גורם להפעלת הסימפטומים ולתחילת הגירוד. החשיפה לקור עשויה גם לסייע לתפקוד של המערכת העצבית הפרסימפתטית של הרסט והדייג'סט, אשר עשויה גם היא לשפר את הפעולה באיברים מסוימים וגם לאיבר הכי גדול, שזה בעצם רקמת האור שלנו. ניתן להוסיף שהחשיפה לקור קיצוני, במיוחד באמבטיית קרח, גורמת להצרת הנקבוביות של האור, מה שגורם להורדת האדמומיות של האור וגם לפיזור ולעיבוד של השמנים הטבעיים והשומנים ממנו. כמו כן, נטילת אמבטיית קרח או מקלחת קרה בצורת אדירה ושכיחה אכן מורידה את רמות הלחץ של הגוף, ולחץ ידוע כסיבה מהותית ועיקרית לתחילת הסימפטומים של הפסוריאזיס. ולכן הורדת רמת הלחץ שלנו ביום יום תוריד את הסימפטומים וההופעה של הפסוריאזיס. עם זאת, השפעת המים הקרים או הקפואים הינה שונה מאדם לאדם, ולכן במידה ויש לכם פסוריאזיס, עדיף וכדאי להיוועץ ברופא מקצועי. וגם אנשים אשר משלבים חשיפה לקור יום אחרי יום, וגם משלבים עצירת נשימה, תרגילי נשימה ונשימה מודעת, מורידים את רמת הלחץ של הגוף, מגבירים את ההפרשה של ההורמונים השונים אשר מחזקים את ההפחתה ואת הירידה בסימפטומים של הפסוריאזיס, מצליחים לנטר ולתחזק את המצב שבו הסימפטומים של הפסוריאזיס כמעט ולא מופיעים. ובנוסף לכך, גם מצליחים להפחית את השימוש בתכשירים כמו קרמים על מנת לטפל בפסוריאזיס. אז תתחילו להיחשף לקור, תתחילו לנשום כמו שצריך, ובהצלחה.